רוצה להזמין את דוקטור אלונה רודד. דוקטור אלונה רודד היא בוגרת פסיכולוגיה חינוכית באוניברסיטת ברקלי. תחומי החקר שלה מתמקדים בהתפתחות חברתית ומוסרית. במחקר הדוקטורט שלה בחן סוגיות של ציות והתנגדות לסמכות בהקשר הצבאי. היא עבדה עם מגוון אוכלוסיות של ילדים, נוער, מבוגרים בזירות חינוכיות וטיפוליות. אלונה היא מנחה באוניברסיטה הפתוחה בקורסים פסיכולוגיה התפתחותית ומבוא לפסיכולוגיה, והיא מלמדת קורס על פסיכולוגיה של התנגדות בבית ספר לתלמידי חו"ל באוניברסיטת חיפה. ההרצאה שלה תהיה על מלאכים בחדר הילדים, טיפול בייצוגים המיטיבים של הורים וילדים. שלום, אחר צהריים טובים. אביב דיבר על סוגים שונים של ייצוגים פנימיים, ואני בהרצאה שלי אתמקד בסוג אחד שנקרא מלאכים בחדר הילדים. זוהי מטאפורה כמובן שאנחנו נפרק אותה ונבין אותה במהלך ההרצאה, אבל לפני שאני אצלול להגדיר מהם מלאכים בחדר הילדים ולהבין את ההיסטוריה של המושג הזה, אני רוצה למקם את הרעיון של הייצוגים הפנימיים על ציר הזמן, כי אנחנו כפסיכולוגים התפתחותיים חושבים על הכל במימד הזמן, מהינקות או אפילו הקדם לידה לאורך החיים, וגם על הקשר הבין-דורי. אז אני אדבר טיפ-טיפה על העברה הבין-דורית של ייצוגים פנימיים, איך אותם ייצוגים, למעשה על כל חמשת הרבדים שאביב דיבר עליהם, יכולים ממש לעבור מדור לדור. אחר כך אני אדבר בקצרה מאוד על מושג ותיק בפסיכולוגיה, מושג שנקרא רוחות רפאים בחדר הילדים, מושג שנטבע בשנות ה-70, וכאמור לב ההרצאה יהיה על המושג המשלים או הממשיך של מלאכים בחדר הילדים. אז כאמור נתחיל עם ציר הזמן, עם מימד הזמן, והמושג של העברה בין-דורית של ייצוגים פנימיים הוא לא מושג חדש. אנחנו רואים אותו בא לידי ביטוי בהרבה גישות פסיכולוגיות, בוודאי בתיאוריית ההיקשרות, הרעיון שהייצוגים הפנימיים של המתפתחים בילדות המוקדמת באים לידי ביטוי, זאת אומרת, הילדות המוקדמת בעבר, כן? באים לידי ביטוי באישיות הבוגרת, בהווה, ודרך פרקטיקות של הורות, דרך התנהגויות הוריות, אנחנו גם מעבירים אותם הלאה אל הדור הבא. אז זה ציר הזמן של עבר, הווה ועתיד, ואיך הייצוגים הפנימיים האלה משתחזרים. עכשיו, בדרך כלל כשאנחנו מדברים על שחזור כזה של דפוסים ושל ייצוגים, גם ברובד הרגשי, ההתנהגותי, הפיזיולוגי, ובוודאי היותר רגשי וסימבולי, אנחנו בדרך כלל חוששים מההיבט השלילי, משחזור של דפוסים שליליים. ובאמת דרך תיאוריית ההיקשרות נעשתה הרבה עבודה והרבה חשיבה על מה שנקרא מעגל האימים, איך אנחנו משחזרים דפוסים שליליים, ולרוב מטרת הטיפול היא לשבור את הדפוס הזה, ואני אתייחס לכך בקצרה. אבל החשש הזה משחזור של דפוסים שליליים הוא לא על החלטם של הפסיכולוגים בלבד. זאת אומרת, זה פחד, הייתי אומרת, לא, תודה. פחד כמעט אוניברסלי של הפחד הזה להיות כמו ההורים שלנו, לשחזר את הדפוסים שאנחנו סולדים מהם. ניסח את זה יפה המשורר יהודה עמיחי, שהוא אמר בשירו, אני בצרה גדולה, אני חרד ממה שהעבר יעשה לי בעתיד. אז החשש הזה מהשחזור, השאלה של האם ניתן לשנות דפוסים של ייצוגים פנימיים, היא שאלה שתלווה אותנו פה בהרצאה. המושג מלאכים בחדר הילדים נטבע על ידי צוות של פסיכולוגיות בקליניקה בסן פרנסיסקו בשם אלישה ליברמן ופטרישה ון הורן, ובמאמר שלהם בשם הזה, מלאכים בחדר הילדים, הם מנסחות את הקשר הזה של העברה בין דורית כך. הן מתארות איך הפחדים שלנו לגבי העתיד, הדברים שאנחנו חוששים שיקרו לנו בעתיד ובעיקר לילדינו, לדור הבא, משקפים, מהווים איזשהו שיקוף, mirroring, ממש שיקוף כמו של מראה של ההתרחשויות שקרו כבר בעבר, ואנחנו נושאים אותם איתנו כל הזמן כנטל בהווה. ועם זאת חשוב לזכור שיש אפשרות לשינוי, אם לא הייתה אף אחד מאיתנו לא היה מתמיד בתחום הזה. ואמרה סלמה פרייברג, הפסיכולוגית שטבעה את המושג, שאני אדבר עליה עוד מעט בהרחבה, היא אמרה, history is not destiny, ההיסטוריה לא חייבת לשחזר את עצמה, אם להתחבר למה שאביב אמר קודם, המחשבה שמה שהיה הוא שיהיה, היא לא הכרחית. יש דרך לשנות, וננסה ככה לגעת בזה בנקודות היום. אז כאמור, רוחות רפאים בחדר הילדים זה אכן מושג שטבעה סלמה פרייברג. סלמה פרייברג התפרסמה בהקמה של תוכנית טיפולית מאוד מיוחדת שנקראה IPP, Infant Parent Psychotherapy,
שזה מודל של טיפול בהורים, בעיקר אמהות, אבל לא רק, עם תינוקות מאוד מאוד צעירים בראשית חייהם, בעבודה דיאדית, עבודה משותפת. עמית עוד מעט ירחיב לנו על הנושא של טיפול דיאדי, וסלמה פרייברג פיתחה מודל שכזה, שבו היא פגשה שוב הורים, בעיקר אמהות, עם תינוקות צעירים, וחלק מאפיין בעיניי וחשוב במודל היה היבט של ביקורי בית. לא כל העבודה נעשתה בקליניקה בבית החולים, חלק ניכר ומשמעותי מהעבודה נעשתה בבית, היא קראה לזה פסיכותרפיה במטבח, והיא דיברה הרבה על ההבדלים והדמיון בין העבודה הטיפולית שנעשית בקליניקה היותר ככה סטרילית ומוגנת, יותר אולי באמת מתאימה למה שלמדנו באוניברסיטה, לבין כאשר אנחנו מביאים את העשייה הטיפולית לתוך המציאות היומיומית של המטופלת, של המטופל, במטבח, עם הלכלוך והכלים בכיור והבלגן והטלפון שמצלצל, העבודה על ייצוגים בתוך ההקשר, אם תרצו, הטבעי שלהם. המאפיין של הרבה מאוד מהמקרים שהגיעו לקליניקה של פרייברג היה מקרים של היסטוריה מאוד מאוד דרמטית וקשה וארוכה של טראומה משפחתית. הרבה פעמים טראומה של אלימות, של הזנחה, של נטישה, והחוויות עבר האלה של אותן מטופלות, של אותן אמהות, היא שמה לב איך הן משתחזרות במגע היומיומי שלהן, של אותן אמהות, עם התינוקות שלהן, וכך היא טבעה את המושג רוחות רפאים בחדר הילדים, אותם אורחים לא קרויים מן העבר, הזיכרונות הרעים האלה, החוויות הקשות האלה, חוויות הנטישה, הכאב, האלימות, מן העבר של ההורה, שהנכיחו את עצמם בכל מיני דרכים בחדר הילדים היום. של התינוק החדש. כמובן שאני אדגיש שמדובר פה במטאפורה לרעיון שדיברנו עליו קודם של העברה בין דורית של הייצוג הפנימי. הייצוגים הפנימיים של ההורה, של האם, באים לידי ביטוי איך, איך זה בא לידי ביטוי באופן מוחשי, בפרקטיקות ההוריות, בהתנהגויות ממש, ברובד ההתנהגותי כמו שאביב אמר, וגם ברבדים יותר סימבוליים, בייחוס למשל, בפרשנות, איך האם מפרשת את הבכי של התינוק או שלה, האם היא מפרשת אותו כקריאה מצוקה שזקוקה לעזרה וחמלה, או האם היא מפרשת את זה כמשהו לעומתי, מטריס, דפקאיסטי, מרגיז, הפרשנות גם ברובד הקוגניטיבי, גם ברובד הרגשי, וכמובן ההתנהגויות עצמן, הם הערוצים או כלי הרכב, אם תרצו, שדרכם אותם רוחות רפאים מנכיחים את עצמם ופולשים, משתלטים בעצם על חדר הילדים. חשוב לי להדגיש שפרייברג אומרת במפורש שיש שונות אדירה, זאת אומרת לכולנו יש במידה כזו או אחרת כל מיני רוחות רפאים מן העבר או שלדים בארון אם תרצו, וברוב המקרים השדים האלה הם תופסים איזשהו מקום מסוים ולא בהכרח דומיננטי, אני אדבר אחר כך קצת על המתח בין מלאכים ושדים ונתייחס לזה שוב, אבל במקרים פתולוגיים, במקרים שהגיעו אליה לקליניקה, נוצר מצב שהרוחות הרפאים היו כל כך דומיננטיות, שהם ממש השתלטו על חדר הילדים, אותם אורחים לא קרויים, the visitors from the unremembered past of the parents, אורחים מאוד לא רצויים, אבל שנתפסים ככל כך נורמליים, ככל כך טבעיים, זו המציאות הנחווית, אין אלטרנטיבה אחרת, ובמצבים כאלה, לעתים מי שנתפס בעיני המטופלת כפולש, הוא דווקא המטפל או המטפלת, ולא השד או רוח הרפאים. המאפיין הבולט שפרייברג מדגישה של רוחות הרפאים, הוא ש קשור לאלמנט של הדחקה, אבל לא האירוע עצמו שהודחק. המטופלות של פרייברג סיפרו לה על חוויותיהם הקשות מהילדות בפרטי פרטים מצמררים, ממש. זאת אומרת, המאורעות עצמם לא הודחקו, הם זכרו אותם, אך מה שהודחק כאן היה הרובד הרגשי, הרגשות הנלווים אליהם, כלומר, הם סיפרו אותם באיזשהו ניתוק, באפקט שטוח, לפעמים אפילו עם רגש לא מותאם, אולי אפילו בצחוק או בזלזול. מה שהודחק כאן זה, ושוב אם נשים את עצמנו בנעלינו של אותם ילדים קטנים בעת המאורעות, האימה הנוראית, הפחד, החרדה, הזעם, הכעס, חוסר הוודאות, החוויות הרגשיות הקשות והעוצמתיות, שהיו קשות מנשוא, הודחקו. אז סיפור החיים נשאר, אבל הרגש הנלווה לא נשאר, והשארתה של פרייברג הייתה שההורה שהדחיק את חוויות האימה והזעם האלה לא יוכל להזדהות עם אותם רגשות אצל הילד שלו.
ולכן הייחוסים השליליים, ולכן הפרקטיקות ההוריות של טיפול הורי לקוי. המטרה, היעד הטיפולי לשיטתה של פרייברג היה לעורר מחדש את הרגשות האלה, לאפשר למטופלת לחוות אותם, וכמובן בסביבה מוגנת ותומכת, ובכך להזדהות ולהתחבר ולחוש אמפתיה וחמלה כלפי רגשות דומים אצל הילד או הילדה שלה, התינוק או התינוקת שלה. המצב שבו הרגשות מודחקים, אבל המאורעות זכורים, מצב כזה של רוחות רפאים, בעצם יוצר את השחזור הכמעט כפייתי של דפוסים, שכמה שאנחנו רוצים להימנע מהם, אנחנו מוצאים את עצמנו משחזרים אותם, ושוב אפשר פה ממש לחשוב על זה כמשהו כמעט כפייתי, כמי שכפאו שד. דרך אחרת לחשוב על אותם רוחות רפאים או שדים בחדר הילדים זה מנגנון הגנה של הזדהות עם התוקפן. בגלל שהרגש, שוב, המאוד ילדי, המאוד מוקדם, המאוד קשה מנשוא של, של אימה ושל זעם, הודחק, אז ההזדהות נעשית דווקא עם הצד התוקפני ולא עם הצד של הקורבן. ולכן יש קושי גדול יותר להיות אמפתיים כלפי התינוק שבהווה. אז כל זה הקדמה. בשנות ה-70 סלמה פרייברג כתבה את המאמר הבאמת, אפשר כבר לקרוא לו קלאסי, אני חושבת, על רוחות רפאים. ואלישה ליברמן, שהייתה תלמידה שלה ועבדה תחת הדרכתה, כמעט 20 שנה אחר כך התחילה להעלות שאלות. הרעיון של שדים בחדר הילדים רוחות רפאים עושה הרבה עבודה בפסיכולוגיה, הוא כלי רעיוני ומושגי מאוד שימושי. ובוודאי בקליניקות שמתעסקות בטראומה, כמו הקליניקה של ליברמן. אבל בשנות ה-90 ליברמן התחילה לשאול את השאלה, אבל רגע, אנחנו רואים פה כל כך הרבה משפחות, ובאמת אנחנו רואים פה לא מעט מקרים קשים, עם סיפורי טראומה, היסטוריה טראומה קשה, ואנחנו רואים את הדפוסים משתחזרים, אבל אנחנו גם רואים משהו אחר. אנחנו רואים אימהות ואבות שמגיעים אלינו לקליניקה עם היסטוריה טראומטית מאוד מאוד קשה, ובכל זאת יש בהם את ה... יכולת להזדהות ולהיות אמפתיים כלפי הילדים שלהם, ובכל זאת הם שברו את מעגל האימים. מאיפה זה מגיע? אז באמת המושג של מלאכים מחדר הילדים הוא מושג שבא להסביר את החוסן, resilience, בפני אותן מצוקות וחוויות ילדות מאוד מאוד קשות, ואפשר לראות אותו כחלק מגישה רחבה יותר שתופסת תאוצה כבר עשורים האחרונים בפסיכולוגיה, שהיא גישה סלוטגנית. פירושו גישה ששמה דגש או שמסתכלת מתוך זווית, מתוך פרספקטיבה של בריאות, של well-being, של גישה מיטיבה, שלא מסתכלת רק על הצד הפתולוגי, אלא גם מחפשת את הצד של הבריאות. אז מלאכים בחדר הילדים זה קודם כל בראש ובראשונה מושג שמזוהה עם חוסן, עם resilience. אז אולי הגיע הזמן להגדיר מה הם מלאכים בחדר הילדים. לפני שאני אתן את ההגדרה יותר פורמלית אקדמית, אני רוצה להראות... סרטון קצרצר שעשה חבר טוב שלי סימון שור, הוא עשה אנימציה למונולוג שבעצם אשתו מדברת לקראת סוף ההיריון הראשון של בנם הבכור, ואחרי הסרטון אני אגיד עליו כמה מילים. אתה יודע, אנחנו כל הזמן מתרכזים בלידה, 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 אבל אחר כך אנחנו נהיה המון שנים ביחד ו... זהו, זה שיהיה לנו בהצלחה. אני אוהבת אותך ואני קצת מפחדת. אתה בטח גם כן, קצת. לא, אתה אל תפחד, טוב? אם... זה לא כל כך טוב להגיד כבר עכשיו מה כן ומה לא. מה שמתאים לך, תעשה. אבל אם אתה מפחד, תדע שאני פה. ואבא שלך פה, ומחכים לך. טוב מתוק שלי. המון המון נשיקות. אני אוהבת אותך ואני רוצה כבר לנשק אותך, לא דרך הבטן שלי. טוב. ביי. כן, אז מה שאנחנו רואים פה במונולוג הכל כך מקסים ומרגש הזה, זה באמת את כל ה... ביטויים האלה של רגש חם ואוהב,
של על ציר הזמן, מצד אחד נורא מרוכזים בהווה, בלידה, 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 ומצד שני גם איזושהי הכלה של, של העתיד המאוד אופטימי, המקום לקשת של רגשות, הפחד מצד אחד וההתרגשות והלחץ, אבל גם מקום לא, תרגיש מה שאתה רוצה, לא נגיד לך מה להרגיש, ובכל מקרה גם אם תרגיש, היא אומרת לתינוק שלה שעוד לא נולד, גם אם תרגיש את אותו פחד או חרדה, אז תדע שאני ואבא שלך פה. ואנחנו שומרים עליך, ואנחנו פה בשבילך, ואנחנו מסתכלים עליך מאחור. זה החוויה הרגשית של התמיכה, של הביטחון, של היציבות, של האהבה, של ההכלה והקבלה, שהיא משקפת לתינוק שעוד לא נולד, שעוד לא פגשה. זה באמת משקף בעיניי את החוויה הרגשית שמזוהה עם מלאכים בחדר הילדים, והנה ההגדרה היותר פורמלית. מלאכים בחדר הילדים, כמו גם השדים, הם זיכרונות, הם חוויות מהילדות המוקדמת, אבל בהנגדה מוחלטת לאותם רוחות רפאים, הן מתאפיינות ברגש מאוד מאוד חיובי, רגש משותף, שמשותף להורה ולתינוק, חיובי ועוצמתי. החוויה הרגשית של הילד היא חוויה כמעט מושלמת, אני אומרת כמעט, אבל באמת הכי קרוב למושלם שאנחנו מכירים, של הבנה, קבלה, דאגה ואהבה. בעצם אהבה כמעט מושלמת. חשוב לי להדגיש שלא מדובר פה באיזושהי חוויה מאוד כללית של אמא שלי אוהבת אותי, אבא שלי אוהב אותי. אני מתכוונת לממש רגעים, מומנטים. בגלל זה ניתן להגיד כמעט מושלם. כי הרי אנחנו יודעים שבחיים יש לנו, גם במערכות יחסים הבריאות והתקינות והנפלאות מלאות אהבה, יש לנו את מה שאנחנו קוראים השיבושים הנורמטיביים. שינויים האלה, אבל ברגעים האלה, הטהורים, זה הרגע המזוקק כמעט, שהאהבה כמעט בצורתה הטהורה. אז מדובר פה ממש ברגעים מאוד מאוד ספציפיים. ועוד מאפיין שלהם, שוב, בגלל שאנחנו מחפשים את הייצוגים כמה שיותר המוקדמים, אז הרבה פעמים אחד המאפיינים של רגעי מלאכים כאלה, זה שהם, בגלל שהם מתקופה קדם מילולית, הם מאוד body centered, הם מאוד מעוגנים בגוף ובחוויות הסנסוריות. וזה אולי גשר לחלק ממה שאביב דיבר עליו, גשר בין הייצוגים ברובד הפיזיולוגי, ההתנהגותי, הקוגניטיבי והרגשי. אז כאשר אנחנו בעבודה טיפולית, אני אתייחס לזה בהמשך, יש כלי של רעיון חצי מובנה שדרכו אנחנו מעוררים כאלה מלאכים, ואנחנו שואלים מטופלים ומטופלות, מבקשים מהם להיזכר בזיכרונות כאלה, אז אנחנו תמיד נשאל גם על הרובד הסנסורי. מה המראות, מה הצלילים, מה הניחוחות והטעמים שמזוהים עם הזיכרון הזה, כדי באמת להציף לא רק את הרובד היותר סימבולי שכלתני מילולי, אלא גם את הרובד הקדם מילולי. אני רוצה לתת דוגמה, שוב, מעולם הספרות לרגע כזה של מלאכים. אני אקריא ציטוט מהספר משלחת ימינה של הספר אשכול נבו, שבו הדמות המספרת בסיפור הוא גבר בשנות ה-20 המאוחרות לחייו, אבל הוא באיזה סוג, פותח סוגריים איפשהו בסיפור ונזכר בזיכרון מילדותו, שאני חושבת מאוד ממחיש את ההיבטים שעכשיו דיברתי עליהם. אז אני אקריא אותו. פעם, כשחזרתי הביתה מבית הספר היסודי, תפס אותי בדרך גשם חיפאי, ששורות המים שלו צפופות יותר מהשורות בגוש דן, והטיפות שלו גדולות ורטובות יותר. לא הייתה לי מטריה, ועד שהגעתי הביתה, הבגדים נדבקו לי לאור כמו חליפה של צוללן. זה היה יום שלישי, היום שכל העיר נסגרת בצהריים, והוא היה בבית. כשפתחתי את הדלת, עלתה על פניו הבעת, Oh my God, אבל הפה שלו אמר רק, It's a bit rainy today, isn't it? אחר כך הוא הושיב אותי מול תנור הנפט הגדול, שבתחילת כל חורף היה מתקלקל, קילף ממני בגד אחר בגד בזהירות שלא להכאיב, וניגב את כל הגוף שלי עם מגבת ירוקה ועבה שהביא מחדר האמבטיה. התנועות שלו היו מדודות וארוכות, וכפות הידיים הגדולות שלו היו כפות הידיים הגדולות שלו. אף נקודה רטובה לא נותרה בגוף שלי כשסיים, ובכל זאת, ולמרות שכבר בערתי מחום התנור, הוא התעקש לכרוך סביבי עוד מגבת אחת גדולה, שחס וחלילה לא אחטוף דלקת ריאות, or something like that. שבועות אחר כך עוד הייתי שוכח בכוונה את המטריה בימי שלישי, בתקווה שירד גשם. אז אנחנו רואים פה את, גם את ההיבט שוב פעם על ציר הזמן. המספר הוא מבוגר שנזכר בסיפור הזה, יש סיבה שהסיפור הזה זכור. יש סיבה להעלות אותו, להיזכר בו, לחוות אותו מחדש.
אנחנו רואים פה מאוד את ההיבטים הסנסוריים, המגבת הירוקה, כפות הידיים הגדולות שלו, חום התנור, החוויות המאוד סנסוריות. ושוב, למי שקרא את הספר ויודע, אנחנו רואים שהרגע הזה, אנחנו יודעים מהסיפור, שהרגע הזה הוא רגע מאוד חזק, אבל גם נדיר, על רקע מערכת יחסים שהיא ברובה לא פשוטה בינו ובין אביו. אז אנחנו רואים פה את ההיבט של נקודת אור כלשהי, איזשהו מלאך שהוא מקור לכוח, לאמפתיה, לנחמה, ואנחנו נדבר בהמשך איך אנחנו מגייסים את נקודות האור האלה בשירות הטיפול. אז באמת לפני שאני עוברת לדבר על היבטים, ממש בנגיעה על היבטים טיפוליים, אני רוצה למקם את המושג של מלאכים בחדר הילדים בראייה התפתחותית, כי בכל זאת אנחנו פסיכולוגים התפתחותיים כאן. אז כמובן תיאוריית ההיקשרות במובן מסוים היא ההשראה הגדולה לכל המושגים האלה, גם לסלמה פרייברג עם רוחות הרפאים שהיא דיברה עליהם, וגם לאלישה ליברמן ופטרישה ון הורן שמדברות על המלאכים. והמושג של מודל הפעולה הפנימי, של הסכמה, של התבנית הפנימית הזאת, גולמת בתוכה באמת גם היבטים כאלה יותר שדיים וגם היבטים יותר מלאכיים. המשותף פה לכל הסוגי ייצוגים פנימיים כאלה, ייצוגים מנטליים כאלה, זה הדגש על הפנמה מתוך האינטראקציות, מתוך החוויות, מתוך הזיכרונות, משהו פה מופנם. ובהפנמה הזאת זה נהיה חלק מהייצוג שלי לגבי עצמי, מי אני, האם אני ראויה לטיפול ואהבה, איך אני חווה את עצמי, הערך העצמי שאני מייחסת לעצמי. זה הופך לחלק מהסכמות או מהתבניות, מהתפיסות שלי לגבי הזולת, מה אפשר לצפות מהזולת, האם אפשר לסמוך על הזולת, האם כדאי להתקרב או לסגת, האם הזולת בהכרח תמיד יאכזב אותי, האם הוא דורש יותר ממני ממה שאני מסוגלת לתת וכולי. וכמובן, אם יש אני ויש זולת, אז יש גם מערכת יחסים, אז יש פה גם מערכת של ציפיות או הפנמות של דפוסים של הבנה של מהן מערכות יחסים, האם מערכות יחסים זה משהו שהוא מתגמל, מעשיר, נותן כוחות, או שזה משהו כאמור מאכזב, אלים, פוגעני, נוטש וכולי. בהרבה מאוד תיאוריות של יחסי אובייקט יש לנו מושגים שקשורים לצד המיטיב הזה, לצד היותר סלוטוגני ששם דגש על חוסן. אז אני ממש אציין רק כמה במשפט. אנחנו יכולים לראות הקבלה מסוימת או חפיפה מסוימת בין המושג של מלאכים למושג השתקפות או מיררינג שוויניקוט מדבר עליו, המושג של טיפול מכוונן או מכווננות, attunement, ששטרן מדבר עליו, ההכלה או containment אצל ביון, כמובן ההיקשרות הבטוחה אצל אינסוורת' ובולבי, התדלוק הרגשי, הריפיולינג, שמלר מדברת עליו, והמנטליזציה שפונגי מתייחס אליה. זאת אומרת, בהרבה מאוד תיאוריות שונות של יחסי אובייקט אנחנו רואים ביטוי, איזשהו ביטוי תיאורטי להיבטים המיטיבים האלה ולערכם. וזה באמת מבחינתי המעבר לדבר על איך אנחנו מגייסים את רגעי האור האלה ונקודות האור האלה בשירות הטיפול, ושוב בפרט בהקשר חשוב להדגיש גם הקליניקה של ליברמן וון הורן וגם הקליניקה של פרייברג, מדובר בקליניקות של טראומה, זאת אומרת שיעור הגבוה של המקרים הגיעו על רקע היסטוריה משפחתית טראומטית וקשה, אז בפרט על רקע כל כך הרבה רוחות רפאים, איך אנחנו מוצאים מקום למלאכים. וכדי לדבר על כך אני רוצה, כמובן היעד הטיפולי הוא לשבור את מעגל האימים של הטיפול הלקוי. ויש לנו מגוון דרכים לעשות את זה, המלאכים הוא רק כלי אחד ממגוון כלים בארסנל הטיפולי. אבל כדי שהוא יהיה כזה צריך להבין את הדינמיקה הדיאלקטית בין המלאכים והשדים. כי אחד הדברים שקורים לפעמים בעבודה עם טראומה, זה שיש נטייה להתמקד רק בצד של רוחות הרפאים, רק בהיסטוריה הטראומטית, רק בסימפטומים, רק בפתולוגיה. והקריאה פה של ליברמן וון הורן ברעיון הזה של מלאכים זה להגיד בואו לא נשאר רק שם, בואו נכניס לחדר, ואם זה לחדר הילדים או לחדר הטיפולים, גם את הצד השני של המטבע. ומדברות על שלושה דברים עיקריים שהעירור של מלאכים יכול לעשות. ראשית, זה מרחיב את טווח האפשרויות. כי אם אנחנו כל הזמן מתמקדים וחושבים ומדברים רק על טראומה, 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 נטישה, כאב, אלימות, אובדן,
אז קל מאוד לשכוח שיש דברים אחרים בעולם, וזה קורה גם למטפלים וגם למטופלים. וקל מאוד לראות רק את החלק הכוס הריק, בזה שאנחנו מעוררים ושוב נדירים ובודדים ככל שיהיו, מעלים אפשרויות שונות, אנחנו מרחיבים גם את טווח האפשרויות הרגשי, ההתנהגותי, של הציפיות, של הסכמות, אנחנו פותחים פה את תמונה רחבה יותר, מה שנקרא שמינית הכוס המלאה. שנית, וחשוב מאוד, זה מעורר תקווה. ואם אין לנו תקווה בחדר הטיפולים, אז אנחנו לא עושים שום דבר. חייבת להיות תקווה ותחושה שיכול להיות שינוי, שיכול להיות אחרת. שיש רגעים שבהם הרגשתי אחרת בהקשר של מערכת יחסים. והדבר השלישי זה היכולת לעשות אינטגרציה בין טוב ורע. לזהות ולהכיל ולהכיר גם בטוב וגם ברע זה לצד זה. שזה אנחנו יודעים שוב כי התפתחותיים זה יעד התפתחותי ראשון במעלה בכל מקרה. זאת אומרת בהתפתחות בחיי האדם אנחנו מדברים על היכולת הזאת לעשות אינטגרציה בין טוב ורע. אם זה בדמות ההורית או בכלל בחיים. כיעד התפתחותי, אנחנו יכולים לחשוב על זה גם על יעד טיפולי, היכולת לאזן ולהכיל גם את ההיבטים השליליים וגם החיוביים. אז בעצם מה אנחנו עושים בטיפול? דבר ראשון, צריך לזהות את המלאכים לצד רוחות הרפאים. אז בקליניקות של טראומה אנחנו יודעים טוב מאוד איך להפיק או להוציא בצורה מאוד מאוד רצינית ומעמיקה את ההיסטוריה הטראומטית של המטופלת. ליברמן ובנאור מוסיפות לנו כאמור את הרעיון החצי מובנה של מלאכים שאומר בואו נשאל גם על זה וממש יש סדרה של שאלות שמכוונת להעלות כאלה זיכרונות שנכיר אותם כמטפלים מההתחלה כבר בשלב האבחון ובשלב איסוף המידע לצד ההיסטוריה הטראומטית של המטופלת שלה אני גם רוצה לדעת מה המלאכים שלה אילו מלאכים יש לה עכשיו פה חשוב לי לציין ולהגיש שלא תמיד יש לפעמים באה מטופלת ואני שואלת אותה, תספרי לי על זיכרון מוקדם ככל שאת יכולה, מרגע שבו הרגשת, completely loved, cared for and understood, זה הנוסח של הרעיון. אהובה, מטופלת ומובנת לחלוטין, והיא אומרת, אין, לא היה אף רגע כזה בחיי, אף פעם לא אהבו אותי. וזה קורה. לשמחתנו, לפעמים במהלך הטיפול, פתאום מתעורר זיכרון ישן, פתאום היא נזכרת באיזשהו מלאך כזה, וזה אחד הביטויים להישג ההתפתחותי, ולפעמים לא, ואני אדבר גם על המצב הזה. אז אחרי שזיהינו אותם, כמובן היכולת שלנו לזמן אותם ברגעים מסוימים, בצמתים מסוימות, במהלך העבודה הטיפולית, במקומות שזה מרגיש מתאים, רלוונטי, נחוץ, כאיזשהו שוב משאב, מקור כוח למטופלת, לקשר הטיפולי, לקשר ההורי שלה עם התינוק או התינוקת שלה. אז דיברתי כבר קצת על הדיאלקטיקה, על המתח הדואלי הזה, הקוטבי, בין מלאכים ושדים, שלפעמים הם ממש בהתנגשות, בקרב, בתחרות זה עם זה, אבל לעתים, כמו שגם אמרתי בשלב מוקדם יותר בהרצאה, לכולנו יש גם שדים וגם מלאכים, ולפעמים הם פשוט חיים באיזשהו איזון הרמוני יחסית, אלו לצד אלו, בלי להפריע יותר מדי. במצבים של יותר סטרס, יותר רכה, יותר מצוקה, יכול להיות שיתעוררו שדים מרבצם, ואז יהיה לנו יותר היבט קרבי כזה. היעד כמובן, האתגר, זה היכולת להכיר בשניהם ולחוות אותם בו זמנית. ולפעמים, ושוב, במיוחד כאשר אנחנו מדברים על מצבים שבהם מגיעים ילדים לטיפול שהדמות ההיקשרות, דמות ההורה, הדמות שהיא אמורה להיות המלאך, היא גם הדמות שהיא השד, שהיא רוח הרפאים, שהיא גם הדמות המאיימת, זה קשה במיוחד. היכולת להכיר בשני היבטים הפוכים של אותה דמות, כאשר מקור ההגנה ומקור הסכנה הוא אותו אדם, בילדות זה בוודאי מאוד מאוד קשה, וגם בבגרות לעתים. אחת הדוגמאות הקליניות במאמר של ליברמן זה על אישה שסיפרה שוב פעם על היסטורית ילדות אימא שלה הייתה אלכוהוליסטית ומכורה לסמים והרבה מאוד מחוויות הטראומה של הילדות שלה היו נסובו סביב זה אבל בסיפור של המלאכים היא אמרה אבל היא לא תמיד הייתה שיקורה, היא לא תמיד הייתה מסוממת, אני זוכרת את הימים שלו ואז איך היא סרקה את שערותה, היא רקדה איתי, שרה לי שירי ערס אז הרגעים של המלאכים והרגעים של השדים יכולים להיות מזוהים עם אותה דמות ממש. כמובן שהיכולת הזאת לאינטגרציה, להכיר בשני הצדדים של אותה דמות, קשורה לנו להישגים התפתחותיים אחרים, כמו הקביעות האובייקט הרגשית, שמלר מדברת עליה.
אני רוצה להראות עוד סרטון אחרון אחד, קטע קצר מתוך הסרט כנפיים שבורות שחלקכם אולי מכירים, כדוגמה למשפחה שבאמת יש בה הרבה מאוד גם שדים וגם מלאכים. והקטע שבחרתי להראות מציג את שני ההיבטים האלה, את הדואליות הזאת ביניהם, אולי אפילו את התחרות ביניהם, ואיך חברי משפחה שונים במשפחה הזאת מתמודדים, משתמשים, מגייסים את הייצוגים השונים האלה. אז נצפה. את בסדר? לא. קרה לך משהו? לא. שמאל לא בסדר? כלום לא בסדר. איפה את? לבד. תגידי לי איפה את ואני אבוא טוב? לא רוצה. למה? כי אמא לא רוצה לראות אותי. אמא בבית מחכה לך, חיפשה אותך בכל העיר. מאיה, תגידי לי איפה את ואני אבוא טוב? זה היה נכון נורא. מה לא נורא? כל החיים המחורבנים האלה, נכון לא נורא? ממש לא נורא. וגם על אבא, נכון שהיא לא נורא? נכון לא נורא. ממש לא נורא. ממש לא נורא. נכון? מה אלה, איפה את? תגידי לי איפה את ואני אבוא. אני רוצה את אמא. את רוצה לדבר עם אמא? לא לדבר, אני רוצה שהיא תבוא. הקטע המאוד מאוד מרגש הזה מהסרט מראה לנו שוב, במשפחה הזאת יש שדים ומלאכים אחד ליד השני, הזיכרון של האבא שיאיר בתחילת הסצנה שבחרתי להראות מעורר אותו באמצעות צפייה בווידאו משפחתי ישן, ממש מחיה אותו, מחזיר אותו לחיים, עם הקושי, עם הקושי לעשות את זה, ורואים את הקושי על פניה של אמו, של דפנה, ואיך בסוף הקטע הוא משחזר את הדפוס הזה כדי שוב להביא משהו מהכוח הנפשי הזה
של אותה סצנת כדורסל. ולצד זה, ואני חושבת שזה לא מקרי שניר ברגמן בחר להסמיך, כאילו לשים את שני הקטעים האלה אחד ליד השני, הרגע המאוד מאוד דרמטי שבו מאיה ואימא שלה, אחרי שלאורך סרט שלם הם לא מפספסות אף הזדמנות לפספס אחת את השנייה, מצליחות להתחבר, מאיה מצליחה להגיד, אני רוצה את אימא, אני צריכה את אימא, ולא לדבר איתה, שתבוא ואימא שלה מגיעה. זאת אומרת, הציפייה מתממשת, המשאלה הזאת מתממשת בסצנה כמובן מאוד מאוד מרגשת, וגם שמאוד מעוררת חוויות וזיכרונות של אימא ותינוקת, לא של אימא ונערה בת 16. אז רואים פה שוב את הגם וגם, גם את הקושי, הכאב והפחד, אבל גם את הכוחות המיטיבים במשפחה. אז עולה השאלה אם המלאכים האלה כל כך נהדרים וכל כך נפלאים ונותנים לנו כוחות גם בטיפול וגם מחוץ לטיפול, למה שהם יודחקו, למה חלק מהמטופלות לא זוכרות את הסיפורים האלה, את הזיכרונות האלה, ורק בעקבות עבודה טיפולית מסוימת הם מתעוררים. אז חשוב לזכור ולהדגיש חוויות כאלה, במיוחד כשהן על רקע של ילדות שהיא ככלל הייתה קשה, מלוות ברגשות גם קשים, ברגשות של אובדן, ברגשות של החמצה, של מה היה אילו, של הזדמנויות שהוחמצו, של חיים שהיו יכולים להיות אחרים, של אבל, לפעמים המלאך הוא דמות שכבר איננה, ולכן חשוב, שוב פעם, גם בעשייה הטיפולית, כאשר מעוררים כאלה זיכרונות, לעשות את זה באותה רגישות ועדינות שאנחנו מתעסקים עם כל תחום אחר, ולהתייחס למלאכים האלה באותה עירת כבוד. אני אסכם את דבריי, ככה לקחת צעד אחורה, אז אחד הנושאים שעולים פה היום זה עבודה טיפולית, ופרויד מגדיר לנו את בריאות הנפש, את היעד הטיפולי, כן, הוא אומר, מה זה בריאות נפש? בריאות נפש זה היכולת לעבוד היטב ולאהוב היטב. To work well and love well. ליברמן ונורן מוסיפות שכאשר אנחנו מדברים על תינוקות וילדים בגיל הרך, אז היכולת לעבוד מומרת ביכולת לגדול, ויש שיגידו שאנחנו ממשיכים לגדול כל החיים. אז היכולת שלנו להמשיך לצמוח ולהתפתח, לייצר גם ייצוגים מנטליים חדשים, לעדכן את הישנים שאנחנו נושאים איתנו כל חיינו, אבל גם לייצר חוויות חדשות, ולייצר גם חוויות מלאכים חדשות כאלה לעצמנו, וכמובן גם לזולתנו. אם זה בקשר ההורי, אם זה בקשרים זוגיים, אם זה בקשר הטיפולי, או בקשרים חבריים. האוריינטציה גם של פרייברג וגם של ליברמן ווון הורן מתמקדת, והיא שואבת כמובן הרבה השראה מבולבי ואינסוורת, מתמקדת במערכת יחסים הראשונית, בקשר הראשוני, הקשר ההיקשרות, שהוא הערוץ המיטבי לשינוי, ההנחה שאנחנו מתפתחים באופן דיאלוגי, בתוך קשר קרוב, אינטנסיבי, רגשי כזה, ושאם אנחנו רוצים לעשות שינוי, אז זה המקום לעשות שינוי, וזה גם הרמה להנחתה לימית בהרצאה הבאה. וככה, המסר האחרון, חוט השני שעובר פה לאורך ההרצאה על מלאכים, זה החוויה, התחושה. שכולנו חותרים אליה, כמהים אליה, רוצים אותה. התחושה של feeling lovingly protected, להיות מוגנת באהבה. אז בזאת אני רוצה לסיים, אני רוצה להקדיש את ההרצאה לפטרישה ונורן, שהלכה לעולמה מוקדם יותר השנה, והייתה סוג של מלאך בזכות עצמה, והיא אחת הכותבות הראשיות של המאמר בנושא הזה. תודה רבה.